התחלתי עם הרב לכיף, לא בשביל לקחת קבים של ערוץ אחר, למשל פה סטארקה, עברתי סבים משלי שהבינו את המילים, לא ילדים מדור וארץ שרק מבקשים שירים, אבל אני מבין שרק מי שהולך ומתמסחר מקבל צפיות, לא נורא אני בדר, כי כשאביאו עונה כיסיות עמוק אני עמוק רק בשירים, אז לא אגיע רחוק, את הכללות אני לא אמחוק, ואם יש בעיה תעקל לי את הבית, אני אכתוב עוד שלושה, אני אמשיך לדבר עד שיגיע זמני, אתה לא עומד על שלך אז תשב על שלי, אני מי שאני ואני לא מצפה לכלום, לא לכסף קידום, אהבה או פרסום, ואומר גם לסיכום שהגעתי עד הלום, בגלל שבחיים אני לא מכרתי את החלום. כשהאור נחמד תמשיך לשחק, תמכות על שמה, ואם הם אומרים שהדרך רע תמשיך לבטא ואל תשכח מי אתה, אל תבטל. יש לי 100 לייקים ו10 דיסלייקים, אני חוסם דירוג, אתה לא תגיד שיש לי פאקים, אני אשפוט את עצמי, אתה תשפוט את עצמך, ואם אתה תשפוט אותי אז גם אני אשפוט אותך, ואם זה ייגמר בדיס ממש לא אכפת לי, אני ארד לרמה שלך ואחזור לרמה שלי, זאת הגישה שלי, ואם אני אכזבתי אל תתנפח, מה אתה מובילה שלי? אני מוותר על הכסף בעולם של חמדנים, מאמין בעוד עולם בעולם של מדענים, ואז מה אם מעולם לא יהיו לי הישגים, מה כולה הפסדתי את ערוץ 24, אתם שואלים אותי למה, כי אני לא מוצר אז לא אגיע למעלה, אבל למזלי אני לא מכרתי את הנשמה, אז אני לא אהיה סתם גוף שקבור באדמה. כשהאור נחמד תמשיך בשלך, אל תמכור את הנשמה, ואם הם אומרים שהדרך רע תמשיך לבדך ואל תשכח מי אתה, אל תוותר.